זאת עבודת מיצב, שהיא מורכבת אחד מצילום של המפה של הארץ והסביבה. הצילום מונח על שולחן פינג פונג, אפשר להגיד זה גם איזשהו צילום פיסולי, מיצבי. מצד אחד מסתכלים עליה, אבל מצד שני אפשר לשחק בה ממש כמו כל שולחן פינג פונג, מה שיוצא דופן שזה במוזיאון. אז פה מתבקש לגעת ולשחק, וזה כדור. העבודה הזאת היא איכשהו תמיד אקטואלית, כי כמו שאתם, הגבולות של הארץ הם לא קבועים. ובמקרה הזה יש מלחמה, כמו בימים האלה בעזה, זה לא תוכנן, אבל המצב העכשווי גם עושה שהעבודה הזאת היא לא רק אומנות עכשווית, אלא היא באמת עבודה עכשווית בגלל המצב שהוא משתנה. ואני יכול לנסות ליישם המצב האקטואלי, למשל מה שקורה היום בדיונים, שמעבירים את הדיונים המדיניים מצד אחד לשני. וזה איזשהו מצב שפה בצורה הומוריסטית וגם ביקורתית מצביע על צורת החיים שלנו, שבעצם הכל סביב המפה הזאת, סביב האדמה, שאנחנו מנסים לחיות ביחד, ואם הדברים איכשהו יסתדרו יותר, אז בעצם העבודה הזאת תישאר רק משחק, תמים כמו שזה צריך להיות.